בוקר טוב. בוקר מצוין. אתה עידן? עידו, קוראים לי עידו. נעים מאוד, אני מיקי. הולך לשמור איתך השבוע. תגיד לי, איך הבודקה? יש רדיו, יש טלוויזיה? כן, כן, יש הכל, רק תשמע, לא יודע אם אתה יודע, היינו צריכים להתחיל לשמור ב10, אני כאן כבר לבד שעה וחצי. בסדר, מקסימום נרביץ מקלחת קצרה ונחזור. לא, אין לך זמן לעשות מקלחת. אל תדאג, אני אפצה אותך! הלכת כבר לפני שעה. כן, היה לי טלפון מהעבודה, בלבלו לי את המוח. תאמין לי, פעם היית מגיע למילואים, היה לך שקט. היום עם הדבר הזה נותנים לך שנייה לנוח. מניאק אם אני מביא פלאפון פעם הבאה למילואים. כן, אבל מה היה קורה אם היו באים לעשות לנו בדיקה מהגדוד? מילואים ראשונים שלך? כן, אבל מה זה קשור? קשור, בטח קשור. תראה איך אתה נראה, עומד כבר שעה עם האפוד והנשק כמו איזה טירון. מה אתה מפחד, לשבור שמירה? שעתיים, אני עומד כאן כבר שעתיים. תשמע, גבר. יש משהו שאתה חייב להבין. אני כבר 5 שנים עושה מילואים. ואתה יודע מה הדבר הכי חשוב שלמדתי על הצבא? נו. הדבר הכי חשוב זה לדעת. אלפסי, המניאק! מה קרה? אני לא בפיצוצייה יום אחד, אז אפשר לזרוק זין? למה חיים צריך לצלצל אליי ולהגיד לי שלא הגיעה הסחורה? כן. דיר בלק, אלפסי. טוב, יאללה, שלא יהיה בעיות, אחי, יאללה, ביי. ביי. אז מה, עידו? מה הסיפור שלך? מה אתה עושה בחיים? בן כמה אתה? בן 24, גר בתל אביב. סיימתי לימודים ומחפש עבודה. מה למדת? למדתי משחק באיזה בית ספר. וואלה, אתה שחקן? תעשה איזה קטע. מה זאת אומרת תעשה קטע? זה לא הולך ככה. אני לא יכול לעשות קטע בלי לעבוד עליו קודם, אתה יודע. למה לא? תראה את כל אלה שמופיעים אצל דודו טופז, ישר עולים על הבמה ומרביצים קטע בלי כלום, בלי להתכונן. נו, כמו איך קוראים לו? הוא הקרח ההוא, שבי משהו. שבי זרעיה. שבי זרעיה, הוא גדול, אני מת עליו. כן, אתה אוהב אותו? כן, בחור מאוד מוכשר. וואלה. לא, אז תשמע, זה סטנדאפ, אתה מבין? זה משהו אחר לגמרי. אני שחקן, אתה יודע, שחקן כמו שאתה רואה בטלוויזיה, בתיאטרון. שחקן, אתה יודע, וואלה. כן. מה, אז אתה מפורסם? איפה שיחקת? האמת, עוד לא יצא לי לשחק, אני רק לפני חצי שנה סיימתי ללמוד. וזהו, אני מסתובב עכשיו, עובר מאודישן לאודישן, אתה יודע. אתה יודע, המצב עכשיו בשוק די קשה, הבמאים מעדיפים רק שחקנים מפורסמים. עזוב אותך בחייך, תשמע מה מיקי אומר לך, אני עוד אספר לילדים שלי שאני ישבתי בשמירה ושתיתי קולה עם השחקן המפורסם עידו, מה שם משפחה שלך? צברי. עם עידו צברי. וואלה. מה אני אגיד לך, מהפה שלך על המלהקות. למה? מלהקות, זה לא חשוב. מלהקות צבאיות. לא חשוב, עזוב. על פעם בין 35 שנה. לא, שאלתי מי עבד באותו יום. למה בן אדם שהיה צריך... לא, אבא, לא נראה לי שאני אבוא ביום. כי אני מסיים פה רק ביום ראשון, ואחר כך אני צריך לעבוד על האודישן הזה. כן, ואחר כך גם תחזירו להם את יפו. כן, מה שאמרתי לך בערוץ 2, התפקיד הזה. ראית עידו, יומיים בלי פיגועים, כבר מדברים על שלום. מה? לא שמעתי מה אמרת. כן, בסדר גמור. אתה יודע. ראית אותו כבר מהקו. אני לא יודע, ביום ראשון אני חוזר ואז אתה תראה עידו נדבר. שבסוף גם את הקיבוץ המזוין הזה הם ירצו לבוא. מה? שמה אנחנו כאן בכלל? אני לא שומע אותך, אבא. כן, אני אוכל, הכל בסדר, אין לך מה לדאוג. אין לה, נמאס כבר מהזהבי המזדיין הזה. טוב, בסדר.
אני שמתי את זה איפה ש... למה כל התקשורת תמיד שמאלנים? אבא, אני לא יכול לדבר עכשיו, כי יש לי איזה בעיה. טוב, אני אתקשר מחר. אוקיי, ביי. תגיד לי, מיקי, אתה לא רואה שאני מדבר בטלפון? סליחה, לא ידעתי שזה כזאת שיחה חשובה. חוץ מזה, לא נראה לי שמותר לנו לשמוע רדיו בשמירה. תגיד, עידו, לא למדת כלום ביומיים האחרונים? צא כבר מהראש של הסדירניק. אני לא בראש של סדיר. אתה רוצה לשמוע רדיו, תשמע. אתה רוצה לאכול, תאכל. אתה רוצה לשבת, שב. בואי, נשב פה. שב. אנחנו המלכים פה, עידו. זה הארמון שלנו, וזה השער לארמון שלנו, ואנחנו, רק אנחנו מחליטים מי נכנס ומי יוצא. ואף אחד, אבל אף אחד לא יכול להגיד לנו מה ואיך לעשות. הבנת? טוב, אז אני הולך קצת לבריכה להתרענן. מה לבריכה? אל תדאג, אני אפצה אותך. אמרתי לך, כולם 500 הסכימו. משה, אין לך מושג עם מי אתה מתעסק. אין לך מושג עם מי אתה מתעסק. משה! אין לך מושג עם מי אתה מתעסק. כוס עמק, התסריט הזה. הכל בסדר? מה? לא משהו. אתה הולך עם התפקיד? כן, אני לא יודע, אתה מבין, אני מבין את הדמות, אני מבין את הרצון, אני מבין את הפעולות שאני צריך לשחק, אני פשוט לא מצליח כמה משפטים פה, להגיד אותם כאילו באנרגיה הנכונה של הטקסט, וגם להיות משוחרר, לא יודע, זה לא זה. אתה משחק את ג'וני, נכון? כן. אתה צריך להיות טיפוס מפחיד, לא? נו. זו הבעיה. מה? אתה בכלל לא מפחיד. אתה לא מאיים בגרוש. אני לא הייתי מפחד מג'וני. לא, זה לא בעיה, אני משחק את זה מפחיד, זה לא העניין. אני פשוט לא מצליח להבין פה איזה משהו, אני לא יודע מה זה. זה לא זה. לפי דעתי אתה לא מפחיד. טוב, מיקי, אני אחשוב על זה. טוב, אני לא אפריע לך. מה, לאן אתה הולך? אני הולך לקפוץ לבריכה. מיקי, אתה לא יכול לקפוץ לבריכה מתי שמתחשק לך, זה לא בסדר. למה לא? מיקי, אתה לא משאיר אותי לבד עכשיו. בחיים, אל תיגע בי ואל תרים עליי את הכל. שמעת? זה שאנחנו כאן 3 ימים, זה לא עושה אותנו חברים. אז תתעסק בעניינים שלך, ואל תתערב לי בחיים. טוב, תרגע, מיקי. אתה לא צריך כל כך להתעצבן. היית? זה נקרא להפחיד. זה מה שניסיתי להסביר לך, לא תמיד צריך לצעוק ולעשות רעש בשביל להפחיד. לפעמים דווקא דיבור שקט בטון הנכון עושה את העבודה. וואלה.
לך מושג עם מי אתה מתעסק. מה אתה אומר? יותר טוב, אבל עדיין לא משהו. שנייה. אין לך מושג עם מי אתה מתעסק. אתה יודע מה? בוא, אולי תקרא את הדמות השנייה בתסריט, וככה תעזור לי ממש להתכונן כמו שצריך. מה? איזה דמות? נו, קראת את התסריט, לא? משה, הבחור שג'וני מתווכח איתו. נראה לך שאני אשחק את המניאק הזה? נו, מיקי, מה אכפת לך? וככה תעזור לי ממש להתכונן, וככה גם לא תשתעמם. טוב, בסדר. אבל אל תצפה ממני שאני אכנס לדמות הזאת עד הסוף כמו שעשיתי מקודם. סבבה, אין בעיה. אוקיי. יופי, עוד הפעם. אוקיי, שנייה, ריכוז. זה מאוד פשוט. תסתכל לו בעיניים. זה מאוד פשוט. אני לא רוצה שתקרב. הלו. כן. הלו, חזי, מה העניינים? אני בסדר, אני במילואים. אתה יודע, יריות, נבוטים, בלגן. לא, חזי, אמרתי לך, אין לך מה לפחד, אתה תקבל את הכסף, אתה יודע שאתה יכול לסמוך עליי. נשמה שלי, אני אעשה לך פרטיה. שמע רגע, חזי, אני עוד יומיים בעיר, אני אגיע הביתה, אני אביא לך את הכסף. רגע, חזי, פה בלגן רציני, אני אומר לך, אתה לא תצליח למצוא אותי פה. לא תמציא... למה? חכה עוד יומיים, חבל. הלו. מה עכשיו? הלו, חזי? חזי? שאפשר לדבר איתך יפה. חשבתי שאפשר לדבר... לא הבנת כלום, אה? חשבתי שאפשר לדבר איתך. תתחיל להדאיג אותי, משה. תתחיל להדאיג אותי, משה. אולי די. מה? אתה כבר שעה וחצי מסתובב פה כמו איזה קפיץ, אתה משגע אותי. מה נהיה? אולי תעשה קפה. טוב, בסדר. מתאמנים קשה, אה? כן, היה קשה, אבל שמו אותנו עכשיו פה בקיבוץ, עד שמירות. כן, אני בטוח. מזל שהחבר'ה הנחמדים שלך מהפיצוצייה אמרו לי איפה אתה. מה קרה, אתה עושה מילואים בכלל? אתה יודע, מצב. תורמים קצת למדינה. תורמים, אה? מה עם התרומה שאתה חייב לי? תשמע, חזי, זה מה שניסיתי להסביר לך בפלאפון. שמה? שאין אליי את הכסף פה.
אז איפה הוא? בבית. יום-יומיים, אני גומר עם המילואים, אני מגיע הביתה, והכסף אצלך. לא טוב יומיים. היום. נו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרת שהכסף בבית? תבוא איתי הביתה, תביא את הכסף. חזי, פה זה צבא, אני לא יכול ללכת מתי שבא לי, זה לא עובד כך, אתה יודע. לא יכול? אין בעיה. איפה המפתח? אתה לא מצפה ממני שאני אתן לך את המפתחות של הבית שלי. את המפתח! עכשיו! וואו, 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 חבר'ה, מה קורה פה? מי זה? סתם מישהו ששומר איתי. עזוב, עידו, אל תתערב. כן, חייצ'יק. תחזור לבודקה שלך, שב בשקט. מיקי, אתה בטוח שהכל בסדר? הוא כבר אמר לך שהכל בסדר, לא? אז יאללה, לך! טוב אותו, חזי, הוא לא קשור. בחיים אל תיגע בי, ואל תגיד לי מה וואו, לעשות. וואו, חבר'ה, למה באלימות? היית צריך ללכת כשהיה לך צ'אנס. אין לך מושג עם מי אתה מתעסק. מה זה? מה שאתה שומע. אתה מסתבך עם הבן אדם הלא נכון. תגיד לי, מה הסיפור של הילד הזה, אה? נראה לי שהוא צריך עוד איזו סתירה קטנה שתסדר לו טוב טוב את הפנים בחזרה, אה? אתה תיגע בי עוד פעם אחת, אני אשבור לך את הפנים. אתה איימת עליי עכשיו? אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה. תגיד לי, מה הסיפור שלך, אה? זה מאוד פשוט. אני לא רוצה שתתקרב יותר למקום הזה. מי רוצה להתקרב לחור המזוין הזה בכלל? תביאו לי את הכסף, אני הולך. לא הבנת כלום, אה? חשבתי שאפשר לדבר איתך יפה. אתה מתחיל להדאיג אותי, משה. מי זה משה? מה משה? קראת לי עכשיו משה. אל תנסה לשנות נושא. תשמע, אתה אולי לא מכיר אותי, אבל אני שמעתי עליך. ואני מכיר הרבה מאוד אנשים שהיו שמחים לראות אותך מת. עכשיו, אני לא מתחשק לי ללכלך את הידיים שלי על עבריין צעצוע כמוך. שתעוף לי מהעיניים, לפני שתגמור כמו התאומים. התאומים מעכו? מאיפה אתה יודע על התאומים מעכו? בוא נאמר שאני כתבתי את התסריט. טוב, תשמע, הייתה פה אי הבנה. בדיוק. אי הבנה. מיקי, החבר שלך סידר לך דחייה. אבל אל תחשוב ששכחתי מהחוב. חזי! אתה תשכח מהכסף, ואני אשכח מהסתירה שנתת לי.
הכל בסדר? בעונה זאת הייתה ההופעה הכי טובה שראיתי בחיים שלי. אתה עובר את האודישן כמו גדול. לא, באמת, מגיע לך אוסקר. לא, באמת, מה אתה כוסי? קצת התרגשות ואתה מקיא. ועכשיו בכלל לא היה לך קהל. מה יש תופיע מול 400 איש? אתה חושב ששבי זרעיה מכיר אחרי כל הופעה?